שמי בנימין פלג, בגיל 80, אני אדריכל. היו לי כאבים חזקים מאוד מתחתית הגב עד לכף הרגל בצד ימין, שפניתי לי קודם כל לרופא משפחה, הוא המליץ לפנות לאורתופד. הוא המליץ קודם כל רק כדורים נגד כאבים, ושלח אותי לכמה בדיקות. בינתיים הכאבים היו מאוד מאוד חזקים. בסוף הגעתי גם לרופא מנתח גב, שהמליץ לעשות ניתוח, שבשום אופן לא הייתי מוכן לזה. המליץ לפנות לאוסטיאופת, שמקצוע לא כל כך ידוע. אני חיפשתי ומצאתי את שנן שר, ובניגוד לכל האחרים, הוא באמת, באמת התחיל לטיפל בי פיזית. והטיפול היה מאוד מאוד פורח. מאז, אחרי כמה, בערך 6 טיפולים, המצב השתפר מאוד, וסך הכל אני מרגיש אחר לגמרי, ממש טוב. תודה.